אלן, אני רוצה להתחיל בשאלה אליכם, ותסתכלו עליי. מאיזה ענף ספורט נראה לכם שאני מגיע? באמת, למי שמכיר שימחק לרגע את מה שהוא יודע, ותסתכלו. מאיזה ענף ספורט? לא מכדורסל, אוקיי, אז מכירים. אז אני עם כל המטר 78 סנטימטר שלי, עם שני זוגות גרביים, עם מדרסים, עם נעליים גבוהות, הייתי צריך לדעת להתמודד נגד הדברים האלה. כמו שאתם רואים, קצת יותר חזקים ממני, ממש קצת, הרבה יותר גבוהים ממני, וכנראה יש להם רמת כישרון יותר גבוהה משלי. שמי ליאור ליפשיץ, אני שחקן כדורסל בעברי, וכיום מוביל ספורטאים בתהליכים מנטליים. מגיל צעיר הייתי צריך לפתח אסטרטגיות מנטליות, כלים פרקטיים, כדי להתמודד עם תנאים סביבתיים, לא משהו בכלל. באחד המשחקים נגד הפועל ירושלים, אחד השחקנים בקבוצה חדר לסל, מסר לי את הכדור, והייתי לגמרי לבד על קו 3 הנקודות. אף אחד לא שמר אותי. היה לי את כל הזמן שבעולם לכוון, אתם יודעים ככה, להסתכל טוב על הסל ולזרוק. החטאתי. אתם יכולים לתאר לעצמכם את השקט שהיה באולם. ירדתי להגנה והרגשתי נבוך. באותו לילה לא הצלחתי להירדם, לא בגלל ההפסד לפועל ירושלים. לא הצלחתי להירדם כי הבנתי שקרה שם משהו. יום למחרת במסגרת לימודי התואר השני, דפקתי בדלת של פרופסור לידור ופרופסור ברלי, סיפרתי להם על הסיטואציה, אמרתי להם שאני רוצה להעמיק בנושא ולכתוב את עבודת התזה שלי בדיוק על העניין הזה. באותו יום יצא ממשלת מחקר. האם קשה יותר לקלוע לסל ללא הגנה? האם דווקא שאני עומד לבד זו זריקה קשה יותר? אוקיי, אז הדבר הראשון שבדקנו זה אם יש מחקרים, מאמרים בעניין ולא. אין מחקר מדויק שמדבר דווקא על זה. מה כן? יש מספר מרכיבים פסיכולוגיים שעשויים או עלולים להשפיע על שחקן שעומד ככה לבד, לגמרי לבד. מחנק תחת לחץ, דאגה, הסחי דעת חיצוניים, ציפייה של הקהל, של הפרשנים, של השחקנים שאיתי, והסחי דעת פנימיים, תיאוריית המיקוד העצמי, שמדברת על איך אני מפנה תשומת הלב פנימה להיבטים רגשיים, פסיכולוגיים, טכניים. ומה בדקנו? מה הייתה השיטה? אוקיי, אז לקחנו ארבעה מאמני נבחרות ישראל, מאמנים שאנחנו ככה מכירים מהטלוויזיה, קראנו להם השופטים המומחים. השופטים המומחים האלה צפו ב-473 זריקות של 12 שחקנים מהבכירים בכדורסל הישראלי בשנת 2013-2014. השופטים המומחים, המאמנים של נבחרות ישראל, היו צריכים לסווג את הכליות, את הזריקות, לשתיים. לזריקות תחת שמירה, עם יד על הכדור, או שתי ידיים על הכדור, או זריקות פנויות לגמרי. אנחנו הורדנו זריקות שנזרקו בחמש שניות האחרונות, כי רצינו לנקות את המחקר. הורדנו גם זריקות שהן היו לא טובות, דפוס התנועה שונה של השחקן הרגיל. רצינו לחזק כמה שיותר את המחקר. בנוסף, אנחנו העברנו שאלונים לשחקני ליגת העל בישראל. ממצאי המחקר, מה היו התוצאות, מה קרה? אוקיי, אז נתחיל בשאלונים. בשאלונים העברנו שני עמודים ל-97 שחקנים ישראלים בליגת העל. העמוד הראשון, שאלנו אותם איך הם היו רוצים לזרוק. איך הם היו רוצים לזרוק אחרי פיק אנד רול? איך הם היו רוצים לזרוק בהתקפת מעבר או בהתקפה עומדת? רובם ענו שהם מעדיפים לזרוק כשהם לבד. אבל אז קרה דבר מעניין. שהם הפכו את העמוד, שאלנו אותם דווקא שאלות לגבי התפיסות שלהם, התחושות שלהם, מה שהם מרגישים. אם בעמוד הראשון הם אמרו שהם מעדיפים לזרוק כשהם לגמרי לבד, אז בעמוד השני הם טענו, הם העידו שהם הם מתרגשים, לחוצים, מצפים יותר מעצמם, דווקא שהם עומדים לבד. וזה הפרדוקס הראשון. אחר כך בדקנו את אירועי הזריקות. מתוך 12 פרמטרים, זריקה תוך כדי כדרור, משחק בית, חוץ, קהל, תרגיל, לא תרגיל, ב-11 מהפרמטרים נמצא שכאשר שחקן עומד לגמרי לבד, שאף אחד לא שומר אותו, הוא קולע באחוזים פחות טובים. כמה באחוזים פחות טובים? 27% ללא שמירה, לעומת כמעט 54% עם שמירה. למה? למה זה קורה? תכירו את פרופסור דניאל קנמן, אחד החוקרים הכי בכירים, אחד משלנו כמובן, חתן פרס נובל. קנמן מדבר על שתי מערכות, System 1 ו-System 2, מערכת אחת ומערכת שתיים, אוקיי, מערכות מטאפוריות. הוא מדבר על שתי גישות, שתי צורות מחשבה. מחשבה מהירה, אוטומטית, ומחשבה איטית, מבוקרת. בואו ננסה לתת כמה דוגמאות ונבין איך זה קשור למחקר שלנו. System 1, אוקיי, צורת מחשבה ראשונה, שאני שואל אתכם כמה זה 2 ועוד 2. הספרה 4, ישר עולה לכם לראש, ללא שום מאמץ. כשאתם מסתכלים על האישה הזאת, רגשות שליליים ישר מופיעים, בלי שהתאמצתם, בלי שחישבתם, בלי שחשבתם. כשאני אומר לכם להשלים את המשפט, Don't worry be,
תודה רבה. זה בא באופן אוטומטי. איך סיסטם 1, איך השיבה האוטומטית קשורה למשחק כדורסל? איך זה קשור למחקר הזה? בואו נראה את בלייק גריפין. 2.6 seconds to go now. Blake Griffin will turn. Shoot a three from the left. Foul. He got it. He got the Greg Land. He goes. Can you believe it? Can you believe it? בלייק גריפין, קולע את הזריקה הזאת. אבל בואו נדבר על שלוש עובדות שקשורות לזריקה הזאת. הזריקה הזאת הייתה תחת שמירה, היה עליו יד, כמעט שתיים, על הזריקה עצמה. אין לו זמן לכוון, כולנו ראינו שהוא היה חייב לזרוק, ואין לו מה להפסיד. הוא לא יכול לחדור לסל, הוא לא צריך למסור, הוא פשוט צריך לקבל את הכדור ולזרוק. איך קשור עכשיו סיסטם 2, מערכת מחשבה שיטית שהיא מבוקרת למחקר שלנו? בואו נראה. בואו נעבור למערכת האיטית יותר. במשחק השח, לפני שאני מבצע פעולה, אז אני ככה חושב מה לעשות, אני חושב איך היריב יגיב, איך אני אגיב ליריב שלי. יש כאן מחשבה מאומצת. שאני אבקש לכם, תגידו, כמה זה 17 כפול 24? רובנו יצטרך להוציא דף, עת, לחשב, ואז נביא את התשובה. מסמכים, ביטוח לאומי, מס הכנסה, אנחנו מסתכלים על כל מילה, על כל משפט, התשובה שלנו מאוד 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 איטית ומבוקרת. איך כל זה קשור למחקר? אתם זוכרים את בלייק גריפין? בואו נראה אותו שוב. טוב, אותו שחקן, זריקה מהפינה הפעם. והנה שלוש עובדות על הזריקה הזאת. הייתה זריקה פנויה לחלוטין. היה לו את כל הזמן שבעולם לכוון, אף אחד לא יצא עליו. והיה לו הרבה מה להפסיד. אתם ראיתם את הקהל? ראיתם את השחקנים של הקבוצה היריבה? אם הבחנתם במה שהפרשנים אומרים ככה, איך זה הגיוני שאתה מחטיא זריקה כל כך פנויה? איך זה הגיוני? אז מה היה לנו כאן? בואו ננסה להבין. אנחנו מבינים שכאשר שחקן עומד דווקא לבד, זה אמורה להיות זריקה הרבה יותר קשה מאשר זריקה תחת שמירה בצורה אוטומטית. אני רוצה להחזיר אתכם למאמני כדורסל. למאמנים אפילו שמאמנים בליג הטל ובליג הלאומית, ויש לשחקן זמן לכוון, ואומרים לו, למה מיירת? הם צועקים עליו, קח את הזמן, תכוון. בשניות האלה, שהוא לוקח את הזמן ומכוון, נכנסים הרבה תהיות, עירורים, מחשבות מפחידות על מה אני הולך לעשות. בשניות האלה, שקראנו להם פעולות מחשבה, שאתה מתחיל לחשוב, מערכת אחת האוטומטית, זאת שפועלת כל כך מצוין, גם בזמן לחץ, נדחקת החוצה, בעל כורחה, בצורה לא מודעת. ומי נכנסת לתפקד? מערכת 2. המבוקרת, האיטית, זאת שחושבת. על מה היא חושבת? על התוצאה הסופית. אתם יודעים, ברור לנו שכאשר אנחנו לומדים מיומנות חדשה, אנחנו צריכים לקחת את הזמן ולחשוב, ככה לנתח את הדברים, לתכנן. אבל במיומנות שאנחנו עושים אותם טוב, במיומנות שאנחנו מרגישים כל כך טוב, גם אם יעירו אותנו באמצע הלילה, בטח בזמן לחץ, אנחנו צריכים לבצע אותם בצורה אוטומטית. בסיטואציות האלה שאנחנו כך טובים בהם, אני חושב משמע, לא. אני חושב משמע אני טועה. כאשר אני פועל בצורה אוטומטית, אני חושב משמע אני טועה. בעבודה שלי עם ספורטאים, אנחנו מנתחים בדיוק את הרגעים האלה, ומנסים למצוא טכניקות וכלים פרקטיים כדי להתמודד ולהעביר את התחושה הזאת של פעולת מחשבה לפעולה אוטומטית. תודה רבה.